לזיין אותי, אתה רוצה לזיין אותי טוב, ואף טייקון אתה לא רוצה, אף טייקון לא, כן, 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 הו, בנק שלי, אתה רוצה לזיין אותי טוב, ואף טייקון לא טוב, לא, אף טייקון. אם הטייקון אתה יושב לארוחת צהריים אצל אייל שני, ואתם אוכלים חסילונים ברוטף שמח, אבל איתי זיקוקים ויצרים, יש הרבה תנטוס, וזה כידוע עד איפה שהחיים נמתחים. הו, אחי, תתעלמו ממני, למי אני עמלה, כותבת שירים, למי, למי, אוכלים שלי במסעדות של אייל שני, מחזיקים ידיים באצבעות נישואים שחותמות כרטיסי עבודה, מחזיקים על כל הכתפיים כלכלה, הו, בדרך להפגנה נגד הטייקונים ויחסיהם הפלטונים עם הבנק, אני רואה אתכם בטאפס בר אוכלים לטינוס, בבשר שלי ריק, והשלט שאני נוסעת נשאר לעמוד כמו זין על ויאגרה, אתם האסון שלי בדרך להפגנה נגד המלחמה. או אתם, מי שרוצים לעשות כסף, או מי שרוצים להתעשר, או מי שרוצים לשלם, או מי שרוצים לאכול ואז לייצר כאב על אופני ספורט מודרים, או מי שלובשים חולצה מכופתרת, או מי שלובשים חליפה, או מי שעושים קריירה מטאורית, או מי שכותבים עליהם, או מי שעוברת בהם התרגשות לפני הכניסה למחלקה ראשונה, או מי שאוהבים שי שלבן עם עורקים, או מי שיודעים מה שעושה הכסף והם שותקים. או, בנק שלי זיין אותי ועשה פיגוע התאבדות בלובי אחרי שלחס עמק ארס וכלום לא יקרה. זיין אותי למפרע בתשלומים לחמש שנים במסמכים חתומים, ואז אצא אל השמש, אל הרחוב, אחרי אונס לא מוכר על ידי הרשויות. או, אף שוטרת לא תבוא להציל אותי ולארגוני אנשים ולארגונים למען השלום ולא תנו לחיות לחיות. הלך לברר את מצב החשבון שלי בבנק. יום אחד, ונכנסתי לבנק, וישבתי מול הפקידה, והיא שאלה אותי מה אני עושה, ואמרתי לה שאני, כמובן לא אמרתי לה שאני כותבת שירה, או מפרסמת דברים שאני כותבת, כי זה לא משהו שמוסיף לך נקודות בבנק, אז אמרתי לה שאני לומדת פסיכולוגיה קלינית, ושאני לפני התמחות. אז היא נראתה מאוד מאושרת, כלומר, אז היא אמרה, אה, זה הכל יהיה בסדר, כלומר, את בדרך הנכונה. והיה משהו, איך שהיא אמרה את זה, שמאוד תסכל אותי, אז אמרתי לה, לא, לא, זה לא, לא, אני לא אהיה, זאת אומרת, התמחות זה משהו שמקבלים בו 2,500 שקל בחודש, תמורת 3/4 משרה הלכה למעשה. אני באמת לא יודעת מה לעשות, כאילו, עם מצב החשבון הבנק שלי והעבודה שבחרתי לעצמי. אז היא אמרה לי, צריכה להתחתן עם גבר עשיר. וכשחזרתי הביתה זה נורא, זאת אומרת, היה בכל ההתרחשות הזאת משהו שמאוד עניין אותי. כלומר, העניין הזה שהבנק מכניס את יחסי החתונה, האישות, היחסים האינטימיים, לתוך מבנה הכסף. את יודעת, כמעט אפשר היה להגיד לך, לא יודעת אחר כך שאפשר היה להגיד לו, טוב, בואי נפתח מסלול. כאילו, מסלול בבנק. של שידוכים, כאילו, משוררות עניות עם אוליגרכים, לא, כאילו משהו. יש איזו שתיקה, כלומר, על כל מה שקשור נגיד לעבודה ולכסף, הרבה הרבה שנים הייתה שתיקה כזאת בספרות. השתיקה הזאת נגמרה, כלומר, אני חושבת שאני מייצגת איזושהי סוג של תנועה שקרתה בעשר השנים האחרונות, אולי קצת פחות, ששברה את העניין של הנושאים הספרותיים המקובלים שהם נושא המשפחה וכמובן אהבה, אבל כאילו התעלמה מהממד הזה, שהוא בעצם ממד שהוא אפשר להגיד
אני חושבת, אחד מהממדים הקובעים ביותר לגבינו, כלומר, הם קובעים את כל, זאת אומרת, את כל היתר, כסף העבודה קובעים בעצם את הממדים האחרים. אני חושבת מחויבת להתייחס לזה. זאת אומרת, מחויבת לא חברתית, מחויבת כי זה מה שמעסיק אותי בחיי היום-יום. היה לי דחף לתעד, כלומר, איזשהו דחף תעודי, מגיל ממש ממש קטן. ככה אני גם פחות או יותר רואה את השירה בתור דחף תעודי, כאילו מין שירת הנהי, כאילו שירת, כלומר, דחף לומר מה לא בסדר. יש משהו במחאה חברתית שלפחות אצלי, שחררה איזה סוג של, אפשר להגיד, עושר פוליטי או רגשות פוליטיים שהם רגשות חיים וקיימים כמו כל, כמו כל רגש אחר והם זקוקים באופן טבעי לביטוי. אז הביטוי של זה הוא שירי. זה לא שלפני המחאה החברתית לא ברו בי כל מיני רגשות פוליטיים או תחושות של מחאה, אבל היה משהו בתוך הרגע הזה שהוא היה כמו מפץ. אני מגדירה את עצמי כמשוררת, כי אני חייבת להגדיר את עצמי כמשוררת, כי זה אומר, זה כמו שמישהו מגדיר את עצמו סנדלר או אינסטלטור. זה אומר שזאת העבודה שהוא עושה, וזאת העבודה שאני עושה, כלומר, עבודת הכתיבה. אז זה בא להזכיר לי שזה מה שאני עושה. זה דבר שהוא כל כך... הוא פשוט משהו שאני לא צריכה לחשוב עליו, כמו אוויר שאני נושמת. בגלל שפשוט הוא איתי מגיל כל כך צעיר, אז הוא לא במושגים, זה כמו אוויר, הוא טוב, הוא רע, מה עושה לי טוב בלנשום אוויר, אז אותו דבר.